שלום חבריי המשקיעים, ברוכים הבאים אל השיעור של נדל"ניר. את ההרצאה המקורית והחומרים הנלווים תוכלו למצוא באתר נדל"ניר. היום אנחנו נדבר על השיעורים החשובים שכל משקיע נדל"ן צריך ללמוד מדונלד טראמפ. אם אני לא מנצח, אני מחשיב את זה להפסד ובזבוז זמן עצום. זה ציטוט של דונלד טראמפ, ויש לו קבלות של עשייה והצלחה מאחורי המשפט הזה. אז איך הוא עושה את זה? על כך נדבר בשיעור היום. מה יש לדונלד טראמפ ללמד אותנו משקיעי הנדל"ן? ללא ספק, טראמפ הוא דמות צבעונית ומעוררת מחלוקת. אבל תאהבו אותו או לא, הגישה שלו היא חזקה ומנצחת. לעולם אל תעשה משהו, בתקווה להגיע למקום השני. כידוע, דונלד טראמפ לא רק הצליח לכבוש את הבית הלבן באופן מפתיע ומעורר תדהמה, אלא הצליח לעשות קאמבק מדהים לא פחות ממקום של כישלון ופשיטת רגל טוטאלית, עד שחזר להיות שוב אייל נדל"ן עשיר ומוצלח. המפתח כאן שטראמפ יודע נדל"ן ויודע לנצח. מה זה אומר יודע? יודע זה רק מי שכבר עשה את מה שאתם רוצים לעשות והצליח שוב ושוב באופן עקבי. רק זה נחשב בעיניי ליודע. תזכרו את זה והקיפו את עצמכם באנשים שיודעים. בנוסף, לימדו וקבלו השראה מהמוצלחים ביותר. ועכשיו, בואו נתחיל. ברוכים הבאים לשיעור של נדל"ניר. נדלניר הוא אתר עבורכם, משקיעי הנדל"ן המתוחכמים. באתר תמצאו מאמרים ושיעורים רבים על נדל"ן בארצות הברית, כלים שימושיים למשקיעים וגם ניתוחי עסקאות נדל"ן בארצות הברית. מה שאתם צופים בו עכשיו הוא חלק ממידע שמטרתו ללמד אתכם איך להגדיל דרמטית את סיכויי ההצלחה בהשקעות הנדל"ן שלכם. המידע הזה מבוסס על הדרך שלי בהשקעות נדל"ן בארצות הברית. גיליתי לפני כחמש שנים את האפשרות להשקעה ישירה בארצות הברית וגיליתי שניתן לרכוש נכסים ישירות בארצות הברית בצורה בטוחה ובמחיר נמוך בעשרות אלפי דולרים מתחת למחיר אשר מוכרות לנו חברות שיווק הנדל"ן. מאז ביצעתי עשרות עסקאות נדל"ן בארצות הברית ואני משתף באתר בחינם מאמרים וגם מדריך לביצוע השקעות ישירות. השיעור הראשון של טראמפ: 1. לנצח זה הכל. בעולם האמיתי אין דבר כזה פרס על השתתפות. אני מבטיח לכם שכאשר טראמפ בונה מגדל, הוא לא מקווה שזה יהיה אחד הטובים באזור, אלא שיהיה מצליח ומנצח. וזו הגישה שכל משקיע צריך לאמץ. הגישה שלך מכתיבה את המחשבות, הרגשות והפעולות שלך. השיעור השני שכל משקיע צריך ללמוד מדונלד טראמפ קשור בהחלטות. זה דבר חשוב מאוד. ההחלטות שלנו כמשקיעים לעולם לא ימצאו חן כן בעיני כולם. גם טראמפ מבין שהוא לא מוצא חן בעיני כולם, הוא גם יודע שזה לעולם לא יקרה, ואותו הדבר ניתן לומר על החלטות ההשקעה שלך, לעולם הן לא ימצאו חן בעיני כולם. אבל היכולת שלך להיות נאמן למי שאת או אתה ולהיות מסוגל ללכת נגד הזרם, אלה היכולות שיביאו אתכם למטרות שלכם, ויותר חשוב, לביטוי העצמי שלכם. 3. ביטחון הוא המלך. האם יש לטראמפ ביטחון עצמי? הרבה מאוד. אם נאמר לו שהתכנון שלו או הוא עצמו עומדים להיכשל, הוא פשוט יצחק. הוא הכין את קמפיין הנשיאות שלו בקפדנות, וכאשר ביצע אותו באמת האמין שהוא הולך לנצח את הבחירות. תזכרו, במיוחד לנו כמשקיעי הנדל"ן, להאמין בעצמך ב-100% זה דבר מאוד עוצמתי. השיעור הרביעי של דונלד טראמפ חובה לפעול בזמן ומהר. טראמפ העביר את המסר העיקרי שלו בקמפיין הנשיאות בצורה מאוד בהירה ומההתחלה. להפוך את אמריקה לגדולה שוב. באותו אופן, גם עליך כמשקיע לבצע פעולות בזריזות, כאשר אתה מזהה הזדמנות. מפני שהשווקים דינמיים, וגם מפני שהזדמנויות טובות באמת, זזות מהר. באופן כללי אני לא מכיר מנהל או משקיע שהרוויח בטווח הארוך, כתוצאה מדפוס התנהגות של התמהמהות ממושכת. וזה השיעור שלנו ללמוד מטראמפ, הרבה מדברים על השקעות ועל נדל"ן, אבל רק מי שפועל מרוויח. הגענו לחלק החשוב בשיעור, הצעד הבא, לעשות. חשוב, מה יכול להיות הרבה יותר טוב עבורך, מאשר לקפוץ מיד למידע הבא. בואו נפרוט את זה לכמה צעדים. אחד, עצרו רגע לחשוב. למדת מידע חדש. עצור. מה הדבר העיקרי שאת או אתה לוקחים מהשיעור הזה? הדבר הראשון שעליך לעשות עכשיו זה לעצור כי הטעות הכי גדולה היא שאחרי שמקבלים מידע חדש אנו משתוקקים וממשיכים לקבל עוד ועוד מידע חדש. במצב הזה המוח נשאר תקוע על מצב פסיבי של קבלת מידע במקום לעבור למצב אקטיבי של עיבוד והפנמת מידע חדש. לחץ רגע פאוז ותחשוב מה מבחינתך אתה לומד מהשיעור הזה מה אתה מבין לגבי עצמך? מה דיבר עליך? אלו שאלות עולים לך שצריך לבדוק הדבר השני, צור לעצמך יומן למידה. פיתחו עכשיו קובץ וורד בשם יומן הנדלן שלי. רשום לעצמך בקצרה את המחשבות שעולים לך בראש עכשיו בצורת שאלה, ואחריה התשובה במילים שלך. לרשום מחשבות זה הרגל חשוב מאוד, כי כך גם תפנים יותר את מה שאתה לומד, וגם עם הזמן יהיה לך מקום אחד ובו כל השאלות, הפחדים וגם התשובות שעלו לך ושבדקת לכל דבר ועניין. הדבר השלישי, איך ללמוד עוד. זאת אומרת, איך להיחשף למידע חדש וטוב גם בהמשך. פשוט מאוד, צרו עכשיו מעקב אחרי שיעורים חדשים, למשל שלנו, על ידי לחיצת כפתור ההרשמה סאבסקרייב על ערוץ היוטיוב של נדלניר. בנוסף, יירשמו לניוזלטר באתר של נדלניר לקריאת מידע קיים רב ונוסף, והכול בחינם. קל להתפזר עם מידע. אני ממליץ לכם ללמוד ממי שכבר עשה והצליח במה שאתם רוצים לעשות ולהצליח גם כן. לכן אתם מוזמנים להיעזר במשאבים של נדל"ניר. והדבר הרביעי והחשוב הוא עקביות. שימו עכשיו תזכורת יומית בטלפון לשעה נוחה ביום ללמידה. הקדישו אפילו 10 דקות ביום לביצוע הרגל זה ותופתעו לגלות כמה ידע של שאלות ותשובות תצברו לעצמכם כעבור מספר חודשים בלבד, שלא לדבר לאן תגיעו כעבור כמה שנים. הרגל טוב חייב להיות משהו שאנחנו עושים שוב ושוב באופן עקבי. יוצרו לכם הרגל שיהיה לכם קל להתחייב אליו, גם אם זה רק כמה דקות ביום, או אפילו כמה דקות פעם אחת בשבוע. הכוח של ההרגל הוא שככל שחולף הזמן, ההרגל נטמע בכם ונהיה אוטומטי, והידע שלכם מצטבר והופך לדבר משמעותי. עוד דברים טובים לקבל מנדלניר. אהבתם? אתם מוזמנים לקבל עוד, ונשמח לשתף אתכם. פרופיל נדלניר בפייסבוק תמצאו שם חדשות על נדל"ן בארצות הברית, פרשנויות נדל"ן ושיחות משקיעים. איך להירשם? פשוט מאוד, חפשו נדל"ניר בפייסבוק באנגלית. ניוזלטר. תקבלו מידע לימודי, עדכונים על השוק בארצות הברית וגם הזדמנויות השקעה חמות. להרשמה, חפשו אותנו בגוגל, רשמו נדל"ניר צור קשר בחיפוש, ובאתר רשמו אלינו בהודעה, צרפו אותי לניוזלטר. זה הכל. ערוץ היוטיוב קבלו עדכונים על שיעורי וידאו חדשים, כמו זה שצפיתם בו עכשיו. להרשמה? לחצו על כפתור הלוגו נדלניר שמופיע עכשיו על המסך, ואז על כפתור ההרשמה, סאבסקרייב. כאן מגיע לסיום השיעור שלנו, וכאן גם המקום לומר לכם תודה שהייתם איתנו עד עכשיו. אם אהבתם, נשמח מאוד לפרגון, ללייק, לשיתוף, זה עוזר לנו, וכיף לנו לראות שאנשים צופים ומערכים את מה שאנחנו עושים. תודה לכם.